שלום שלום לכל הצופים. בהרצאה הזו אנחנו נתייחס לייחוס של יימח שמו שם זכרו ישו, ונראה שאין לו שום ייחוס לדוד המלך, ובכלל כל הטענה הנוצרית שכביכול אותו האיש ישו הוא המשיח לא יכולה להתחיל אפילו, מכיוון שהוא בכלל לא מועמד, הוא לא קנדידייט, הוא לא יכול להיות מועמד אפילו למשיחות. אנחנו נבדוק את השושלות היוחסין שמובאות בברית החדשה, ונראה את הפיקטיביות שבהם. אבל לפני כן אני רוצה לספר לכם שהיה יהודי בשם קלמן, שלמד בוותיקן, בוותיקן מספר שנים, בתקופתו של יוחנן פאולוס, האפיפיור יוחנן פאולוס, ואז הוא הגיע לביקור מולדת בישראל. כשהגיע לביקור מולדת בארץ, הוא נכנס לדיבייט, לוויכוחים עם רבנים, ובאיזשהו שלב הוא השתכנע שהוא טעה בדרך. הוא עדיין היה בחופשת מולדת, הוא שלח לאפיפיור שאלות, שאלות על הסתירות שהוא נשאר ידי רבנים, בין הספר הראשון בברית החדשה, הבשורה על פי מתי, לבין הספר השני, הבשורה על פי לוקס, לגבי שושלות היוחסין והסתירות ביניהם, הכל כך רבות, שלא ניתנות ליישוב. שאל את האפיפיור, או הבשורות הגליליות והבשורות הירושלמיות, כביכול הטענה שישו קם מהמתים לשיטתם, אז חלק מהבשורות שלהם אומרות שישו התגלה לתלמידים שלו בגליל, וחלק אומרים שהוא התגלה בירושלים, ומיד אחרי הקימה, בפעם הראשונה, וכך ש... איך מיישבים את הבשורות הגליליות עם הבשורות הירושלמיות, ואיך מסתדרים עם שושלות היוחסים והסתירות בין מתי ללוקס, והפיפיור כותב לו, התלמיד שלו, קלמן, שלהם הפך להיות הרב קלמן, כותב לו, לא ניתן ליישב את הסתירות בין הבשורות הגליליות לבשורות הירושלמיות. גם לא ניתן באמת ליישב את הסתירות בין מתי ללוקס. אבל אנחנו, היסוד שלנו הוא יסוד אמוני ולא חקירתי, ואנחנו לא מבססים את עצמנו על בסיס, חקירה. לא ניתן ליישב אותם. הם היו בורים, הם לא ידעו. למעשה, הוא כותב לו, זה כנראה fiction of royalty, זיוף של שושלות יוחסין. אבל אנחנו לא מאמינים בישו, כך אומר, כותב לו אפיפיור, בגלל מה שכתוב בתנך. אם ניקח את התנך מחד, וניקח את ישו מאידך, מצד שני, ונשקול אותם, אנחנו מאמינים בישו כמו שהבודהיסטים מאמינים בבודה, וכמו שההינדואיסטים מאמינים בקרישנה, כך אנחנו מאמינים בישו, אבל כדי לכבוש את ליבם של מאמיני התנך, אז מתי ולוקס כתבו שושלות יחסין, מכיוון שמאמיני התנך מאמינים בדוד המלך, ומאמינים שנשבע השם לדוד, ובאמת לא ישוב ממנה, שבאמת משיח בן דוד, הגואל האחרון, הוא יוצא, הוא משושלתו ומזרעו של דוד המלך. לכן מתי ולוקס ניסו ליצור fiction of royalty, זיוף של שושלות יחסין, כדי לכבוש את ליבם של המאמינים. המכתב הזה נשלח חתום על ידי דובר הוותיקן, נשלח הרב קלמן, שפרסם את זה לימים, ופרסם את זה, הוא היה גר אז בארנוף, היום הוא כבר גר בארצות הברית, נדמה לי שהוא חזר לגור בארצות הברית, אבל ואז הוא כתב, הוציא חוברת וכתב שכל מי שרוצה, תרגם את הדברים לעברית, ואמר שכל מי שרוצה לראות את המסמכים המקוריים, אז הוא מוזמן לבוא אליו. היום אין לי נגישות אליו, אבל בעבר היה מרצה בנווה ירושלים. כיום אני לא בקשר איתו, אבל זה היה הסיפור שלו. אני רוצה לגע בהבטחה שנשבע השם לדוד. בספר תהילים כותב דוד המלך בדיוק מה הבטיח לו השם, מה נשבע לו השם, איזה אמת לא ישוב ממנה. קודם כל בוא נבין, משיח בן דוד חייב להיות מיוחס
לדוד המלך ביולוגית, גם מצד הזרע, מצד האבא, וגם מצד פרי הבטן, מצד האימא. בואו נראה את הפסוקים. בספר תהילים פייטט, בפסוק כף, כתוב כך, אז דיברת בחזון לחסידיך, ותומר שיביתי עזר על גיבור, הרימותי בחור מעם, מצאתי דוד עבדי, בשמן קודשי משכתיו. הנושא הוא, הבחור הזה, המורה מעם, שקדוש ברוך הוא מצא אותו, דוד עבדי, בשמן קודשי משכתיו, ומשיח השם. אשר ידיתי כאן אמו, אב זרועי תאמצנו. לא יסי אויב בו, ובן אבלה לא יעננו. וקטותי מפניו צריו, ומסנאה וגוף. ואמונתי וחסדי אמו, ובשמי תרום קרנו. ושמתי בים ידו, ובנהרות ימינו. הוא יקראני אבי עתה, אלי וצור ישועתי. מי יקרא לקדוש ברוך הוא אבי? דוד המלך, הרימותי בחור מעם, בחרתי דוד עבדי בשם קודשי משכתיו. אז הוא יקרא לקדוש ברוך הוא אבי עתה. מה זה אומר? שבאמת האבא שלו זה הקדוש ברוך הוא? לא. זה אומר שהיחס של הקדוש ברוך הוא לדוד המלך הוא כאל בן אהוב, בדרך משל. אז היחס, אז הנהגה כלפיו היא הנהגה כאל בן. ברור שישי היה אבי דוד ולא הקדוש ברוך הוא היה אבי דוד, למרות שכתוב פה, הוא יקראני אבי אתה, אלי וצור ישועתי. אף אני בכור את נאו, עליון למלכי ארץ. הקדוש ברוך הוא מתייחס לדוד המלך כאל הבכור שלו. אבל זה עוד פעם, בדרך ההנהגה, זה לא פגני, גשמי, כמו שתופסים את זה הגויים, בן הסימן שאלוקים ילד אותו והוא הבן שלו, לא. זה בדרך משל גם ההנהגה כלפי עם ישראל היא בני בכורי ישראל. עם ישראל הוא בנו בכורו, שהקדוש ברוך הוא מתייחס לאומה הזאת, לאומה הישראלית כאל כביכול הבן הבכור שלו, בן הטיפוחים שלו. אבל בהנהגה, דרך משל, לא בצורה פגנית, אלילית, גשמית. אף אני בכור את נאו עליון למלכי ארץ, לעולם אשמור לו חסדי, ובריתי נאמנת לו. מבטיח הקדוש ברוך הוא דוד המלך, אני לעולם אשמור לו את החסד ואת הברית שלי, ברית נאמנת לו, ושמתי לעד זרעו וכיסו כימי שמיים. פה יש הבטחה לגבי זרעו של דוד המלך. ושמתי לעד זרעו וכיסו כימי שמיים, כל זמן שהשמיים והארץ קיימים, כך כיסאו של דוד המלך וזרעו של דוד המלך קיים לפני הקדוש ברוך הוא. ומה יקרה אם יעזבו בניו תורתי? אומר הקדוש ברוך הוא, אם יעזבו בניו תורתי ומשפטיי לא ילכו, אם חוקותיי יחללו ומצוותיי לא ישמורו, ופקדתי בשבט פשעם בין גאים אבונם, וחסדי לא אפיר מאימו ולא אשקר באמונתי. בסדר, אז אני אעניש אותם. אבל זה שאני אעניש אותם זה לא אומר שאני אעזוב אותם. לא, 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 אני לא מפר את חסדי, לא, וחסדי לא אפר מאימו ולא אשקר באמונתי. נכון, אני אפקוד בשבט פשעם, בין גאים אבונם, אבל אני לא יפר את הבטחתי לדוד המלך. חסדי לא אפר מאימו ולא אשקר באמונתי. לא אחלל בריתי ומוצא שפתיי לא אשנה. מה שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, שנאמר לדוד המלך, אני לא אשנה, מוצא שפתיי, כן, לא אחלל בריתי ומוצא שפתיי, לא אשנה. אחת נשבעתי בקודשי מדוד החזב. מה השבועה? זרעו לעולם יהיה, וכיסאו כמי שמיים, וכיסאו כשמש נגדי. כמו שהשמש זורחת ומאירה ביום, בהירה בצהריים, כך זרעו לעולם יהיה, וכיסאו של דוד המלך, כשמש נגדי, אומר הקדוש ברוך הוא. כירח יכון עולם ועד בשחק נאמן סלע, כמו שהירח נמצא בשחק, נמצא בשמיים, כך, כירח יכון עולם ועד בשחק נאמן סלע. אז אנחנו רואים פה את המוטיב הזה של זרעו לעולם יהיה. אנחנו רואים פה את המוטיב הזה של ושמתי לעד זרעו, כן? שוב פעם, מכאן למדנו, ושמתי לעד זרעו בפסוק למד, וכיסאו כימי שמיים. אבל יש עוד פרק אחד נוסף, לא רק זרעו.
אלא בפרק קוף למד ב' בספר תהילים, שיר המעלות, זכור השם לדוד את כל אונותו, אשר נשבע להשם נדר לאביר יעקב. בפרק הזה, בפסוק י' כתוב, בעבור דוד עבדך, אל תשב פני משיחך. נשבע השם לדוד, אמת לישוב ממנה, מפרי בטנך אשית לכיסא לך. בסוף הפרק ממשיך הלאה, שם אצמיח קרן לדוד, איפה? בירושלים, בציון. ערכתי נר למשיחי, אויביו אלביש בושת ועליו יציץ נזרו. הקדוש ברוך הוא נשבע השם לדוד, אמת לישוב ממנה, מפרי בטנך, זאת אומרת, גם מזרעך וגם מפרי בטנך. שני מוטיבים שחוזרים על עצמם ברוח קודשו של אבי רוח הקודש, דוד המלך, נשבע השם לדוד. יש פה שבועה שמפרי הבטן וגם שבועה מזרעך. גם מצד האבא וגם מצד האמא, גם מצד פרי הבטן וגם מצד הזרע. משיח בן דוד צריך להיות מיוחס לדוד המלך משני הכיוונים. ביולוגית, בטן, זרע, פרי בטן. ההתבטאויות הללו הן ביולוגיות. הן מדגישות את היחוס הביולוגי. למעשה כשאנחנו באים לבחון את הברית החדשה, את הספר הראשון, הספר של הבשורה על פי מתי, שבא ומספרת לנו את כביכול את שושלת היוחסין של ישו לדוד המלך. דבר ראשון, היא מתחילה באמירה הזו שבעצם יוסף הוא אבא החורג של דוד המלך, של ישו, ושבעצם הוא רק אבי אמו, אבל הוא אבא של, הוא בעלה של אמו, של דוד המלך, של ישו. מדובר על זה בסך הכל שיוסף הוא האבא החורג של ישו, והוא בעלה של מרים, אמא של ישו. אבל הנקודה היא שכבר מההתחלה אנחנו רואים ששושלת היחסין הזאת מתייחסת לאבא החורג ולא לישו עצמו, כך שבכלל שושלת היחסים שמוצגת שם היא שושלת היחסים לא רלוונטית, היא לא שושלת היחסים אמיתית של ישו. לפי אמונתם של הנוצרים, אביו של ישו האמיתי הוא כביכול רוח הקודש, רוח הקוטג', איך שתרצו תקראו לזה דל שומן, 1%, לא משנה. אבל רוח הקודש, אז אם באמת צריכים להביא שושלת היחסים, צריך להביא שושלת היחסים של האבא, של ישו אמיתי, שזה בעצם כביכול לשיטתם רוח הקודש. אז מי זה האבא של רוח הקודש? ומי זה הסבא של רוח הקודש? ומי זה הסבא של הסבא, סבא רבא? לכן אז זה הדרך עד דוד המלך. אבל ברור שזה מגוחך. ברור שאין כזה דבר. ברור שאם השם נשבע ביולוגית לדוד המלך, מפרי בטנך אשית לכיסא לך, מזרעך אשית לכיסא לך, אז ברור שרוח הקודש היא לא מזרע בדוד, היא לא מפרי הבטן של דוד המלך. ולכן לא מתקיים פה שושלת היחסים הזאת שמתייחסת לאבא החורג, בכלל היא לא רלוונטית. צריך להבין דבר אחד, האבא החורג, כשנשבע השם לדוד המלך, הוא נשבע על פי התורה ועל פי המצווה שקיים דוד המלך בשעתו. התורה, חוקי התורה. לפי חוקי התורה, הייחוס צריך לעבור דרך משפחת האבא בתוך עם ישראל. למשפחותם לבית אבותם, לא למשפחותם לבית אמותם, זה לא נמצא בתנך. אין כזה דבר בכלל בתנך. נכון, האמא קובעת האם הוא יהודי או לא יהודי, אבל למעשה כאן מדובר על משהו אחר, מדובר כאן כרגע על הייחוס בתוך עם ישראל, לשבטה, ואיזה שבט הוא. האם הוא משבט יהודה או לא משבט יהודה. זה מתייחס למשפחותם לבית אבותם. אנחנו מוצאים את זה בכל סיפורי התורה, כאשר קורח חולק על משה רבנו, והם מביאים את המטות שלהם, כן, מקטירים קטורת, אז כל אחד מביא את המחתה שלו, או יותר מורה, אחרי הסיפור של קורח, אחרי שקורח נבלע עם כל עדתו באדמה, אז אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שכל נשיא, השבט יביא את המטה שלו, והמטה אשר יפרח, זה המטות הם למשפחותם לבית אבותם. וגם היציאה לצבא,
אז תמיד תמיד הם נפקדים לפי ממשפחותם לבית אבותם. צריך להבין דבר אחד, אם לפי ההלכות בתורה, אם האבא הוא כהן, הוא מאמס לו בן, הבן הזה לא יכול להתנהג כמו כהן, הוא לא יכול לשרת בבית המקדש, הוא לא יכול לאכול בתרומה, הוא יחייב מיטה, הוא לא כהן, למרות שהוא מאומץ, למרות שיש לו אבא חורג כהן. אז למעשה, אבא חורג הוא בכלל לא אבא, מבחינה הלכתית. אין לזה שום תוקף לפי התורה. כשנשבע השם לדוד, נשבע על פי התורה והחוקה שקיים דוד המלך בשעתו. ולפיכך, גם אם מתקיימת הנבואה, נשבע השם לדוד אמת להשוב ממנה. זה בוודאי, בוודאי על פי חוקת התורה. ואם זה כך, אז אנחנו רואים שהאבא המאמץ הוא לא רלוונטי בכלל. ולכן כל שרשרת היחסים הזאת, אפילו אילו הייתה נכונה, היא בכלל לא רלוונטית, היא לא מתחילה. אבל למרות זאת נבחן אותה. אני לא אגע בכל הכשלים של השושלת, אני אגע בנקודה אחת שאני רוצה לעורר אותה כאן, כדי שהיא תהיה סיכומית, פשוטה וקליטה. ישנו שם אחד, שהוא שם מאוד מאוד חשוב. השם הזה זה זרובבל בן שאלתיאל. זרובבל בן שאלתיאל, כן? השם הזה מופיע בנבואה כשם מאוד חשוב. למה הוא כל כך חשוב? מכיוון שיש פסוקים מפורשים שמראים שהוא בעצם החותם ביד השם. גם הספר הראשון וגם הספר השני, גם של מתי וגם של לוקס, מנסים לייחס את ישו לזרובבל בן שאלתיאל, כי הוא חותם ביד השם. אני אקריא את הפסוק בחגי, הנביא חגי כותב, בתרי עשר, והיא דבר השם שנית אל חגי ב-24 לחודש לאמור. אמור זרובבל פחת יהודה, לאמור, אני מרעיש את השמיים ואת הארץ, והפכתי כיסא ממלכות והשמדתי חזק ממלכות הגויים, והפכתי מרכבה ורוכביה, וירדו סוסים ורוכביהם איש בחרב אחיו. ביום ההוא נאום השם צבאות, אקחך זרובבל בן שאלתיאל עבדי נאום השם, ושמתיך כחותם, כי בך בחרתי נאום השם צבאות. הפסוק הזה מופיע בחגי, פרק ב', פסוקים כ' עד כ' ג'. אומרת, השם בחר בזרובבל בן שאלתיאל, הוא עבדו, הוא חותם ביד השם, כי בו בחר. לכן, שני השושלות הללו ינסו לייחס את יוסף, האבא החורג, כפי שאמרתי, של ישו, ינסו לייחס אותו לזרובבל בן שאלתיאל. מה הבעיה? איפה מתחילה הבעיה? היא מתחילה כאן, כשבודקים את השושלת של מתי, אז הוא ממציא שם חדש שלא קיים בשום מקום בתנ"ך. הוא טוען שזרובבל בן שאלתיאל, כן, שהוא בעצם החותם ביד השם, בו בחר השם. הבן שלו קוראים לו אביהו. ולמעשה הוא מתחיל למנות 10 דורות מאביהו הזה, הנעלם הזה, שלא קיים בכלל בתנך, ואנחנו כן יודעים מי זה הבן האמיתי של זרובבל בן שאלתיאל, מופיע בדברי הימים. אנחנו תכף נקרא את זה, אבל הוא ממציא שם, אביהו. ואביהו הזה משם, 10 דורות, ב-10 שמות שקריים, ממשיך מתי לשקר את הקורא מאביהו, ממשיך הלאה עוד בן ועוד בן ועוד בן, עד שמגיע ליוסף, האבא החורג של ישו. 10 דורות. האם 10 הדורות הללו כתובים בתנך? כן. התנך מספר לנו בדברי הימים על 10 דורות. וכל ה-10 דורות הללו, הם שמות שסותרים את התנך, כל מה שכותב כותב את הברית החדשה בספר הראשון של מתי, בשושלת היוחסין, 10 שמות בדויים לחלוטין, 10 שמות של זרובבל בן שאלתיאל, עם כל היוחסין שלו עד אליו, כפי שכתוב בתנך, אז אנחנו יודעים שזה אותו זרובבל בן שאלתיאל, משם הלאה, גם השם זרובבל בן שאלתיאל הוא לא שם כל כך, שם די נדיר, ולכן, וגם אם לא מייחסים את זה לזרובבל בן שאלתיאל חותמו של הקדוש ברוך הוא ובחירו, אז מה שווה בכלל השושלת? לכן, משם הלאה,
כל העשר דורות שכותב מתי עם המצאה אחת, שקר אחד גדול, שם אחרי שם אחרי שם אחרי שם, עשר דורות, וכל העשר דורות הללו כתובים לנו בתנך, אנחנו יודעים אותם מדברי הימים, ולמרות שאנחנו יודעים בדיוק עשר דורות אחד אחרי השני, מתי סותר את כל התנך. בכל העשר דורות הללו. מי זרובו בבשלתי אל הלאה? אדב, מי שעוזב. למעשה נמצא שהשושרת יוחסין של מתי מזויפת. כמו כן, ואולי רק כדי להדגיש לכם את הדברים, הייתי אומר ככה, אנחנו, אני אדגיש את זה, כן. בתנך זרובבל הוליד את חנניה, אבל מתי כותב משהו אחר, הוא כותב זרובבל הוליד את אביהוד. בתנך כתוב חנניה הוליד את ישעיה. מתי כותב? אביהוד הוליד את אליקים. במקום ישעיה הוליד את רפיה, כמו שכתוב בתנך, מתי כותב אליקים הוליד את עזור. אין שמות כאלה בתנך. בתנך, בסעיף ספר דברי הימים, ואני אומר לכם בדיוק מאיפה, דברי הימים א', פרק ג', פסוקים י' עד כף ד', אני חוזר, דברי הימים א', פרק ג', פסוקים י' עד כף ד', סתירה חזיתית לכל השמות. במקום רפיה הוליד את ארנן, אצל מתי כתוב, עזור הוליד את צדוק. במקום ארנן הוליד את עובדיה, כמו שכתוב בתנך, מתי כותב, צדוק הוליד את יכין. מי זה יכין? מי זה אותו צדוק? לא מופיע בתנך בכלל. במקום עובדיה הוליד את שכניה, כתוב במתי, יכין הוליד את אליהוד. במקום שכניה הוליד את שמעיה, כתוב במתי, בברית החדשה, אליהוד הוליד את אלעזר. ובמקום שמעיה הוליד את נעריה, כמו שכתוב בדברי הימים, כותב מתי, אלעזר הוליד את מתן. הוא ממשיך הלאה, במקום נעריה הוליד את אליוני, מתי כותב, ברית החדשה, מתן הוליד את יעקב. וכן, עד שזה מגיע, בכל הדורות, סתירה חזיתית, שם אחרי שם, עד שלמעשה בתנך כתוב, בדור האחרון, במקום אל עיוני הוליד את הודיהו ואת אל ישיב ואת פליה ואת עקב ואת יוחנן ואת דליה ואת ענני, מתי כתב? יעקב הוליד את יוסף. וזה האבא החורג של ישו. אז קודם כל הוא אבא חורג לא רלוונטי, כפי שאמרתי, שושלת יוחסין לא מתייחסת לאבא האמיתי של זה רוח הקודש, כי לרוח הקודש אין, לא רואים את האבא ואת הסבא ואת הסבא של הסבא, ואין פה שושלת יוחסין ביולוגית, אין פה את פרי הבטן, כפי שכתוב בספר תהילים, ואין פה את הזרע, כמו שכתוב בספר תהילים. ואם ליוסף, האבא החורג, אין ייחוס לדוד המלך, כי הכל פיקשן וזיוף של שושלת יוחסין, קל וחומר בבנו של קל וחומר. שלא ניתן לייחס את אותה שושלת יחסים מזויפת של האבא החורג לבן שאין לו שום קשר לאבא החורג מבחינה ביולוגית. אבל לא די בכך. אם נעבור לרגע לספר השני, ספר של לוקס, ושם גם כן יש שושלת יחסים. אבל שושלת היחסים הזאת היא עוד יותר מזויפת. ולמה? כי לא רק שבא לוקס והוא לוקח את זרובבל בן שלתיאל הידוע והמפורסם שכולם רוצים להתייחס אליו, ואם לא מתייחסים אליו אז לא שווה, כי הוא בעצם בחירו של הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב בחגי וכמו שכתוב בזכריה, בנביאים, בתרי עשר. חייבים לייחס, אם רוצים לייחס מישהו לדוד המלך, חייבים לייחס אותו לזרובבל בן שלתיאל. ואם זה לא זרובבל בן שלתיאל האמיתי שבו בחר השם כייחוס שאנחנו יודעים, אז זה בכלל לא שווה. אז אפשר לקחת את השושלת הזאת, היא לא השושלת האמיתית של התנך, ולזרוק אותה לפח, כי היא לא בחיר השם. ולכן גם לוקס מנסה לייחס, הבשורה, ספר השני, בברית החדשה, הבשורה על פי לוקס, מנסה לייחס את ישו כביכול לאותו זרובבל בן שלתיאל. אבל הפעם, לוקס, לא רק שהוא סותר את התנך, אלא הוא סותר גם את החבר שלו בברית החדשה, את הספר הראשון שלו בברית החדשה. במקום לומר, זרובבל בן שלתיאל הוליד את
אביהוד, כמו שכותב מתי בספר הראשון בברית החדשה, ואז זה יסתור גם כן את התנ"ך, אבל לא משנה, אבל לפחות הם יהיו מותאמים ביניהם, יכולים לתאם שקר ביניהם. לא, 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 פשוט מאוד הוא ממציא שם חדש, רישה. מי זה הבן של, של זרובבל ושלתיאל? רישה. מי זה רישה? מי יודע, לא כתוב בתנ"ך כזה שם. אין כזה שם בספר דברי הימים, פרק א' פסוקים ט' עד כ'. אין כזה שם בכלל. ואם רישה אין, ואם פה מתחיל השקר לצוץ, אז כל העשר דורות אחר כך, עד יוסף, אבא החורג של ישו, הם גם כן סותרים את התנ"ך בדיוק באותה מידה כמו שסותר מתי. אבל לא די בכך, אלא הם סותרים זה את זה, ושניהם סותרים את ספר דברי הימים בתנ"ך. פלא פלאות. האמת היא שלא צריך יותר מזה כדי פשוט לקחת את הספר הזה ולומר, אוקיי, יש פה ספר לא אמין, ספר שמזייף שושלות יחסין, כי בכלל לא מדבר על זה שבחינת חוקי התנ"ך ומבחינת מה שנשבע השם לדוד על פי חוקת התורה ועל פי משפטיה שאותם שמר דוד המלך בשעתו, האבא החורג בכלל לא רלוונטי, גם השושלת של האבא החורג היא לא רלוונטית, היא כלל וכלל לא רלוונטית. אז מה מנסה הברית החדשה לעשות כדי להתמודד עם הקושייה הזאת? טוב, היא מנסה, למעשה, הנוצרים הקתולים, הם, יש להם מסורת. הם באים וטוענים אפילו נגד מה שכתוב בברית החדשה, ומעקמים את מה שכתוב בברית החדשה, אומרים לא, לוקס בכלל לא ניסה לתאר את שושלת היוחסין של יוסף האבא החורג של ישו, אלא לנו יש מסורת, והמסורת היא, מדובר כאן על יוסף אחר בכלל, על יוסף האבא של מרים. אבל זה מאוד מעניין, זה לא מה שכתוב בברית החדשה, בברית החדשה כתוב, יוסף, כן, שנחשב הבן של, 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 ישו נחשב הבן של, של יוסף, בן אלי וכו'. אז, אז מה, מה הם מנסים לומר? כיוון שכתוב שנחשב, אז מה זה שנחשב? הכוונה היא כנראה הסבא שלו, והבנו נחשב הנכד נחשב כבן, כבנים הרי הם, בני בנים הרי הם כבנים, ומילא פה, כי כתוב שם כי נחשב, יש להם את המילה הזאת נחשב, אבל ברור למה נכתבה המילה כי נחשב. המילה נחשב מכיוון שזה מדובר על האבא החורג, כיוון שהאבא החורג אז הוא באמת, כביכול נחשב הבן שלו, אבל הוא לא הבן שלו. אי אפשר באמת להחשיב אותו כבן שלו. מבחינה הלכתית, אבל מבחינתם, הוא נחשב לאביו כי הוא מאמץ אותו. נחשב לאביו כי הוא אביו החורג. אבל מדובר על אותו יוסף. ויותר מזה, יש לזה עדות בברית החדשה, בפסוקים, פסוק מפורש, בלוקס, שבעצם מי שמיוחס לדוד המלך, זה יוסף, בעלה של מרים. ומרים מוצגת סתם כבתולה, כך היא מופיעה, כך מופיעה בברית החדשה בספר של לוקס, שבעצם המיוחס, ממש לפני פריסת שושלת היוחסין, בפרק ג', מופיע הפסוק בלוקס, שבעצם יוסף הוא המיוחס לבית דוד, ומרים מוצגת כסתם בתולה, לא מוצגת כמי שיש לה ייחוס לדוד המלך, אחרת הברית החדשה הייתה מדגישה את זה. מה גם, שאם באמת היה מדובר על האבא, של מרים, אין ספק שברית החדשה היום מזכירים את היחוס החשוב הזה, כמו שהם הדגישו אותו במהלך כל הספר. אבא של מרים בכלל לא מוזכר, ורק על פי המסורת של הנצרות הקתולית, הם קוראים לו כביכול יוסף. מה גם שמשפחת האמא היא לא רלוונטית, כי זה לא על פי הבטחה, זה משפחתם לבית אמותם. משפחתם לבית אמותם, זה בכלל לא ייחוס שהוא רלוונטי מבחינת התורה, לענייני יוחסין, רק משפחתם לבית אבותם, כי רק כך הוא נכלל משבט יהודה על פי, על פי האבא, כי רק על פי האבא הוא מוחלט לאיזה שבט הוא כן שייך. השבטים נקבעו על פי משפחתם לבית אבותם. אם כן, זה משפחת האמא בכלל לא רלוונטית. אבל לא משנה, זוהי רק מסורת של נוצרים קתולים, נגד הכתוב המפורש בלוקס, בפסוקים מפורשים שהמיוחס הוא
האבא החורג של ישו. ומיד אחרי זה נפרסת מגילת היוחסין שלו. הסמיכות מראה, שדבר על אותו יוסף, שכבר נאמר עליו שהוא בן דוד, שהוא בעלה של מרים, ומרים היא סתם בתולה. אם כן, ברור שנוצרים פרוטסטנטים, שאחרי המהפכה הפרוטסטנטית, סילקו את עצמם משליטתה של הכנסייה ומהאוטוריטה של האפיפיור, ולהם אין מסורות. הם לא הולכים לפי המסורת הקתולית, יותר מזה הם בעצמם רואים בקתוליסיזם ובסמכות הקתולית, כל התקסים הקתולים כתפיסה פגנית, אלילית, ויותר מזה אפילו רואים בזה את אותה הזונה מבבל כפי שמופיע בספר של יוחנן, בברית החדשה, בספר האחרון, ב-Revelation, כן? כביכול בספר ההתגלות. אז הם מתייחסים אליו, אל הוותיקן ואל הממסד הקתולי, כשורש הרשע העולמי. אם כן, אין להם בכלל מסורת. כמו שאין להם מסורת, הם בכלל לא יכולים לבוא ולטעון נגד מה שכתוב בברית החדשה. בגלל שהם לא יכולים לטעון נגד מה שכתוב בברית החדשה, אלא הם יכולים להתמודד רק עם מה כתוב, הרי מה שכתוב בלוקס, זה שמדובר פה בשושלת של האבא החורג בדיוק כמו במתי, ואין להם שום ישוב לסתירות האינסופיות הללו בין מתי ללוקס, בעשר דורות מזרובבל בן שלתיאל עד לאבא החורג של ישו. כמו כן אני רוצה להדגיש ולומר שלוקס הגדיל לעשות, הוא לקח את אותו זרובבל בן שלתיאל, כביכול חותם ביד השם, בחיר השם בנבואה, שעליו נאמר גם בזכריה, ולא הקראתי את זה, אז אני אקריא את זה, בזכריה, ויען ויומר אליי לאמור, זה דבר השם זרובבל לאמור, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוכי אמר השם צבקות. מי אתה ההר הגדול לפני זרובבל? למישור, והוציא את האבן הרושע, תשועות חן חן לה. וידבר השם אליי לאמור, ידי זרובבל יסדו הבית הזה, וידיו תבצענה, וידעת כי השם צבקות שלחני עליכם. מבז ליום קטנות, וסמכו וראו את האבן הבדיל ביד זרובבל, שבעה אלה עיני השם המה משוטטים בכל הארץ. זכריה, פרק ד' פסוקים ז', ח', ט' וי'. כפי שאמרתי גם הנביא חגי, כותב במקום אחר נוסף, זרובבל, ואתה חזק זרובבל נאום השם. כפי שאמרתי גם כן, אקחך זרובבל בן שלתיאל עבדי נאום השם, ושמתיך כחותם, כי בך בחרתי נאום השם צבקות. ודאי שלוקס היה בוחר את אותו זרובבל בן שלתיאל כדי לייחס את ישו לדוד המלך. אחרת אם הוא לקח סתם זרובבל בן שלתיאל אחר, שלעצמו לא הגיוני כי זה לא שם מצוי, אבל לו יצויר שכן, אז הוא בכלל לא רלוונטי. אז הוא חייב לייחס אותו לאותו זרובבל בן שלתיאל. הבעיה היא שאותו זרובבל בן שלתיאל, עם השושלת שממציא לו לוקס, מגיע לנתן בן דוד. ומתי לוקח את אותו זרובבל שלתיאל וממשיך ומוצא לו שושלת לאן? עד לשלמה בן דוד. זרובבל שלתיאל לא מתייחס גם לנתן וגם לשלמה. הוא יכול להתייחס לאחד מהם, הוא לא יכול להתייחס לשניהם. ובעיקר לא כאשר בא לוקס ומציא שם לאבא של זרובבל בן שלתיאל. זה שלתיאל, כן? הוא ממציא שם לאבא שלו, הוא קורא לו נרי. השם הזה נרי זאת המצאה נוספת, לא רק רשע הבן של זרובבל בן שלתיאל, אלא גם נרי האבא של שלתיאל. אין כזה שם. לא נרי כאבא של שלתיאל, ולא רשע הבן של זרובבל בן שלתיאל. זה הכל המצאות. זאת אומרת, גם השושלת כלפי מטה עד לדורות האחרונים, 10 דורות לכיוון יוסף האבא של ישו, זה שקר. וגם השושלת שהוא ממציא מנרי האבא של שלתיאל למעלה לכיוון דוד המלך, גם זה שקר. וגם אלה שמות בדויים והזויים שלא קיימים בתנ"ך. נמצא שהשקר הוא כפול, משולש, מרובע ומחומש. ואני רק אוסיף עוד דבר אחד בעניין השושלות, אני לא רוצה להתייחס לכל ההיבטים, כי אני כתבתי זה ממש פרק של 100 דפים, אבל אני רק אומר בספר
על פתחה של רומי. אבל אני רק יוסיף דבר אחד, בשתי שושלות היחסים הללו מופיע עוד שם. זה, השמות המזהים האלה, הזהים האלה, כמו למשל יחניהו, שזה בעצם שם כללה שכילל הנביא ירמיה את המלך יהויכין, אז זה ששניהם משתמשים בשם הזה, זה כבר מראה שמנסים כאילו ליצור את אותה שושלת יחסים, זרובבל בן שלטיאל, ואתם מנסים להתייחס לאותה שושלת יחסים, ושוב פעם כל אחד מגיע למקום אחר, אחד לנתן בן דוד, אחד לשלמה בן דוד, אבל שימו לב, השם הזה, יחניהו, זה שם כללה, ואין לך דבר טוב יותר כיהודי מאשר השושלת שבה מוצגת בברית החדשה כשושלת השקר הגדולה ויותר, מכיוון שמופיע השם הזה, שם הכללה של יחניהו. עם שם כזה בוודאי משם לא יוצא המשיח. שימו לב לשם. כך אמר הנביא, נביא ירמיה, כה אמר השם, כתבו את האיש הזה, ערירי, גבר לא יצלח בימיו, לא יצלח מזרעו איש, יושב על כיסא דוד ומושלות ביהודה. אם השם הזה נמצא שם, אגב, הפסוק הזה מופיע בירמיה, פרק כף ב', פסוק למד. אני מכיר אותו שוב פעם, כה אמר השם, כתבו את האיש הזה, יחניהו, כן? ערירי, גבר לא יצלח בימיו, כי לא יצלח מזרעו איש יושב על כיסא דוד ומושלות ביהודה. השם הזה הוא שם כללה, והוא מופיע כשם הכללה שלו בשושלות היחסים בברית החדשה. כמה טיפשים יכולים להיות? כמה שיותר. גבר ערירי לא יצלח בימיו, לא יצלח מזרעו איש יושב על כיסא דוד ומושלות ביהודה. הנקודה היא ש... באמת, אנחנו בסופו של דבר מוצאים שהקדוש ברוך הוא סלח ליחניהו, כי באמת משם מגיע בסופו של דבר זרובבל בן שלתיאל, אבל יש פה בעיה, לא לנו. אנחנו יודעים, יש לנו סליחת חטאים על ידי תשובה. יחניהו, יהויכין, נלקח על ידי המלך זרובבל, הוא נלקח לבבל. ויגל את יהויכין בבלה ואת אם המלך ואת נשי המלך ואת צריסה ואת אלי הארץ הוליך גולה מירושלים בבלה. זה מלכים, פרק ב', פסוק ט' ו'. אז הוא הובל לבבל, אבל בבבל אי אפשר להקריב קורבן. ולפי שיטת, לפי אמונת הנוצרים, אין סליחת חטאים בלי דם. ובבל הוא בוודאי לא יכול להקריב קורבן, הוא היה שם בבית האסורים. והקדוש ברוך הוא לא יכול לסלוח לו, כי לשיטתם צריך מישהו שימות בשבילך. צריך דם, בלי דם אין סליחת חטאים. כי הם חושבים שאלוקים הוא אכזרי כמותם. הם מענישים אותו, כמו שהם אכזרים, אז הם סבורים שאלוקים אכזרים. הם מתעלמים ממה שכתוב במיכה, בפרק ז', בסוף הפרק, שהוא חותם את ספרו ואומר, מי אל כמוך הנושא אבון ועובר על פשע לשארית נחלתו, לא יחזיק ליד אפו כי חפץ חסד הוא, ישוב ירחמנו, יכבוש עוונותינו, תשליר מצולות ים כל חטאותם, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם אשר נשבעת עליו אותנו מימי קדם. מתעלמים מפסוקים מפורשים שכתוב פה אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת. ולמעשה, לנו, אנחנו מבינים למה באמת הקדוש ברוך הוא סלח ליחניהו, למרות הכללה הזאת, כי הוא עשה תשובה, אבל לשיטתם תשובה לא מתקבלת. צריך דם, צריך קורבן. אז איך הוא יכול להקריב קורבן? הרי הוא גלה בבלה. הרי המלך בבל, נבוכדנצר בסופו של דבר, הם שורף את בית המקדש הראשון, ומגלה את כל עם ישראל בבלה. אז אין לו סליחת חטאים. אז אין לו כפרה. אז כיצד זה זרובבל בן שלטיאל בסופו של דבר יוצא מיחניהו, לפי השיטה הנוצרית? אין דרך. אז רבותיי, שימו לב, הנקודה היא ככה, שעצם זה שמופיע השם יחניהו בשתי השושלות הללו, היא עקב אכילס נוסף לכל השקרים ושמות בדויים וחוסר טייטל, חוסר סמכות של אבא חורג מבחינה הלכתית ומבחינה יהודית ומבחינה תורנית, לפי השבועה שנשבע השם לדוד בשעתו על פי חוקת התורה, משפטי התורה,
פיצוגי התורה ששמר דוד המלך בשעתו. אנחנו רואים כאן שלמעשה ישו לא היה יכול להיות בכלל מיוחס לדוד המלך. הוא בכלל לא אינטייטל, הוא בכלל לא מועמד, הוא לא קנדידייט, הוא לא מועמד למשיחות. אני כבר לא מדבר על היבטים אחרים ונוספים, שישו הפר את התורה, או טען שהוא לא בא להפר, אבל הפר גם את דבריו, שהוא לא בא להפר וכן הפר, כי הרי אתם יודעים שהם לא שומרים שום דבר. לא שבת, ולא כשרות, ולא כלום, והוא מעציר סמכויות שאין לו לפטרוס להתיר את האסור ולאסור את המותר, ונותן כאילו את מפתחות השמיים, כאילו שהם בידו. כל הדברים הללו הם שקר אחד גדול. אין תרמית גדולה יותר מהתרמית הנוצרית, זה השקר הגדול ביותר, ואני חושב שברגע שאנחנו מבינים שאין ייחוס לישו, לדוד המלך, אלא פשוט מאוד מדובר פה באמונה עיוורת, אז אנחנו מבינים שבאמת אנשים הללו בכלל לא מאמינים בתנך. האמונה בתנך הייתה מצריכה אותם נאמנות לתנך, אבל הם לא נאמנים לתנך. המעניין הוא שבאמת הנביאים בתנך הם כל כולם היו יהודים. ובעצם התנך עצמו הוא הקונסטיטושן, הוא בעצם מגילת העצמאות של היהדות, של היהודים, של היהדות. כולם היו נביאים וכולם היו יהודים. וכשבאים גויים ומנסים לפרש לנו את התנך שלנו, ולומר שכביכול אלוקים עזב אותנו ובחר בהם, או לפי התיאולוגיה הקתולית, או שיש בריתות נוספות ומנסים להסביר את זה מתוך התנך עצמו, אז משל למה הדבר דומה? לכך שהסינים יבואו מסין ויגיעו לארצות הברית, והם ילכו לבית הלבן, יראו לנשיאי ארצות הברית ולקהל האמריקאי, תראו, אתם אמריקאים, נכון שכתבתם את החוקה האמריקאית, אבל אתם לא מבינים את החוקה האמריקאית. בואו אנחנו נסביר לכם, אנחנו הסינים נסביר לכם מהי החוקה האמריקאית באמת. ואז הם יסבירו את החוקה האמריקאית, והם יוציאו משם מסקנות שהסינים הם האמריקאים האמיתיים. בדיוק אותו דבר. ברצוני להדגיש שמסורת הכנסייה הקתולית שטוענת שמשושלת היוחסין של הבשורה על פי לוקס מדובר על האבא של מרים, שגם לא קראו יוסף, היא ממש שטותית וממש סותרת את מה שכתוב בברית החדשה בעצמה. הם סותרים את הכתוב אצלהם המפורש, ואני רוצה להקריא לכם את הכתוב המפורש, כשתבינו שהם המציאו מסורת רק כדי לפתור את הסתירה הנוראה החזיתית בין מתי ללוקס, בין הספר הראשון לספר השני בשושלת היוחסין. כמובן שגם לא יהיה להם פתרון לסתירה לתנך, אבל לדברי הימים, אבל לכל פנים הם מנסים ליישב את הברית החדשה כדי שתהיה ספר כביכול אמין, אבל יש כל כך הרבה סתירות שם בעשר דורות. אבל אני רוצה להכיר לכם את הבשורה על פי לוקס, פרק ב'. שימו לב מי הוא המיוחס לבית דוד, והאם באמת זה יוסף האבא של מרים, או יוסף בעלה של מרים. אני טוען שזה יוסף בעלה של מרים, ולכן יש סתירה, כי מתי מתאר את השושלת של יוסף בעלה של מרים, וגם לוקס מתאר את השושלת של יוסף בעלה של מרים, ולכן הם המסותרים חזיתית, ואין ישוב לסתירה. אבל מה שהכנסייה תנסה לטעון, שמדובר פה ביוסף, האבא של מרים, כדי שלא, לפחות לא תהיה סתירה בין מתי ללוקס, גם אם שניהם נופלים, כי שניהם סותרים את התנך. אבל בואו נראה את הבשורה על פי לוקס פרק ב'. פרק ב', פסוק א' עד פסוק 5, שימו לב. בימים ההם יצא צו מאת הקיסר אוגוסטוס, לערוך רישום תושבים בכל הארצות. המפקד הזה הראשון נערך ביות קורניוס, נציב סוריה. הכל הלכו להתפקד, איש איש לעירו, וגם יוסף שהיה מבית דוד וממשפחתו, עלה מן הגליל על יהודה מהעיר נצרת לעיר דוד הנקראת בית לחם,
להתפקד עם מרים ארוסתו, והיא הרע. אז מי היה מיוחס באמת לבית דוד לשיטתם? יוסף, בעלה של מרים, כן, היא ארוסתו, כן? מרים ארוסתו, של אותו יוסף, והיא הרע, והם עולים להתפקד בבית לחם. אגב, סתם לידיעתכם, לא רק שיוסף הזה, כפי שאתם רואים, הוא זה שארוס למרים, והיא הרע לו, והוא מודגש הייחוס שלו לדוד המלך, הרי אחרי שמודגש הייחוס של בעלה של מרים לדוד המלך, קשה לבוא ולומר שעכשיו הם יתעלמו מהייחוס הזה, והם יבואו, והרי מתי כן רשם ייחוס כזה, זה בסדר, זה לגיטימי מבחינתם לכתוב את האבא החורג. עכשיו הם יבואו ויתנו, לא, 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 מדובר על יוסף אחר, על האבא של מרים, שלא נאמר כאן ולא מוזכר כאן, ולא מוזכר בכלל בכל הברית החדשה, והוא מיוחס לבית דוד, אבל פה מפורש כתוב מי מיוחס לבית דוד, האבא החורג. אני רוצה להכיר לכם את זה שוב פעם, כדי לשימו לב להדגשה, וגם יוסף שהיה מבית דוד וממשפחתו, עלה מן הגליל אל יהודה, מהעיר נצרת לעיר דוד, הנקראת בית לחם, להתפקד עם מרים ארוסתו, והיא הרע, זאת אומרת, הוא ארוסה של מרים, והיא הרע לו. לידיעתכם, הסיפור הזה הוא בכלל סיפור בדוי, כיוון שבית לחם יהודה לא הייתה מיושבת כלל. באותה תקופה חוקרים ישראלים שבדקו את העניין הזה גילו שבכלל העיר בית לחם לא הייתה מיושבת בתקופת הבית השני, לקראת סוף הבית השני, ולמעשה הייתה בית לחם אחרת, בית לחם הגלילית, שהייתה מאוד קרובה לנצרת. אז רק כדי לבוא ולטעון, ואתה בית לחם אפרת הצעיר להיות מבית יהודה, ממך לייצא, כדי לטעון הנבואה שכתובה בספר מיכה, ניסו לעקם את ההיסטוריה ולומר שמדובר פה בבית לחם יהודה ולא בית לחם הגלילית, אבל בית לחם יהודה לא הייתה מיושבת כלל. זה דבר ראשון. אז קודם כל הסיפור הוא לא נכון, אבל בברית החדשה, אבל הברית החדשה בעצמה אומרת שיוסף האבא החורג של אבא החורג של ישו, שהוא ארוסה של מרים, הוא מבית דוד, ומרים היא סתם בתולה. הייחוס שלו לא מוזכר, ובוודאי לא הייחוס של אבא שלה שבכלל לא מוזכר, וגם לא השם שלו, שזה בעצם המצאה. אנחנו רואים כאן סתירה חזיתית. יותר מזה, אם באמת ישו היה מיוחס לדוד המלך, או אפילו יוסף האבא החורג מיוחס לדוד המלך, מדוע רק שני אבנגליונים כתבו את זה? מדוע לא, יש מתי, מרקוס, לוקס, ג'ון, אז זה רק מתי ולוקס מדברים על האבא החורג של ישו וסותרים זה את זה ואת התנך, אבל מרקוס לא כותב את הייחוס, וגם יוחנן לא כותב את הייחוס, ואם זה כל כך חשוב, ואם זה עומד את הדת הנוצרית, אז בוודאי שזה היה צריך להיות מוזכר בכל המקומות, בכל ארבעת האבנגליונים. אנחנו לא רואים את זה. כפי שאמרתי, גם כן, ככה חזרו בבל בן שלטיאל, עבדי נאום השם ושמתיך כחותם, כבך בחרתי נאום השם צבקות. בוודאי שלוקס היה בוחר את אותו זרוב בבל בן שלטיאל כדי לייחס את ישו לדוד המלך. אחרת, אם הוא לקח סתם זרוב בבל בן שלטיאל אחר, כשלעצמו לא הגיוני, כי זה לא שם מצוי, אבל לו יצויר שכן, אז הוא בכלל לא רלוונטי. אז הוא חייב לייחס אותו לאותו זרובבל בשלטיאל. הבעיה היא שזה אותו זרובבל בשלטיאל, עם השושלת שממציא לו לוקס, מגיע לנתן בן דוד. ומתי לוקח את אותו זרובבל בשלטיאל, וממשיך ומוצא לו שושלת לאן? עד לשלמה בן דוד. זרובבל בשלטיאל לא מתייחס גם לנתן וגם לשלמה. הוא יכול להתייחס לאחד מהם, הוא לא יכול להתייחס לשניהם. ובעיקר לא כאשר בא לוקס ומציא שם לאבא של זרובבל בן שלטיאל. לשלטיאל, כן? הוא ממציא שם לאבא שלו, הוא קורא לו נרי. השם הזה נרי זאת המצאה נוספת, לא רק רישה הבן של זרובבל שלטיאל, אלא גם נרי האבא של שלטיאל. אין כזה שם. לא נרי, כאבא של שלטיאל, ולא רישה, הבן של זרובבל בן שלטיאל.
זה הכל המצאות. זאת אומרת, גם השושלת כלפי מטה עד לדורות האחרונים, 10 דורות לכיוון יוסף האבא של ישו, זה שקר. וגם השושלת שהוא ממציא מנרי האבא של שלתיאל למעלה לכיוון דוד המלך, גם זה שקר. וגם אלה שמות בדויים והזויים שלא קיימים בתנך. נמצא שהשקר הוא כפול, משולש, מרובע ומחומש, ואני רק אוסיף עוד דבר אחד בעניין השושלות. אני לא רוצה להתייחס לכל ההיבטים, כי אני כתבתי זה ממש ממש פרק של 100 דפים, אבל אני רק אומר בספר על פתחה של רומי, אבל אני רק אוסיף דבר אחד. בשתי שושלות היחסים הללו מופיע עוד שם. השמות המזהים האלה, הזהים האלה, כמו למשל יחניהו, שזה בעצם שם כללה שכילל הנביא ירמיה את המלך יהויכין, אז זה ששניהם משתמשים בשם הזה, זה כבר מראה שמנסים כאילו ליצור את אותה שושלת יחסים. זרובבל בן שלתיאל, אתם מנסים להתייחס לאותה שושלת יחסים, ושוב פעם כל אחד מגיע למקום אחר, אחד לנתן בן דוד, אחד לשלמה בן דוד. אבל שימו לב, השם הזה, יחניהו, זה שם כללה. ואין לך דבר טוב יותר כיהודי מאשר השושלת שבה מוצגת בברית החדשה כשושלת השקר הגדולה ביותר, מכיוון שמופיע השם הזה, שם הכללה של יחניהו. עם שם כזה בוודאי משם לא יוצא המשיח. שימו לב לשם. כך אמר הנביא. נביא ירמיה, כה אמר השם, כתבו את האיש הזה, ערירי, גבר לא יצלח בימיו, לא יצלח מזרעו איש, יושב על כיסא דוד ומושל עוד ביהודה. אם השם הזה נמצא שם, אגב, הפסוק הזה מופיע בירמיה, פרק כ"ב, פסוק למד. אני מכיר אותו שוב פעם, כה אמר השם, כתבו את האיש הזה, יחניהו, כן? ערירי, גבר לא יצלח בימיו, כי לא יצלח מזרעו איש יושב על כיסא דוד ומושל עוד ביהודה. השם הזה הוא שם כללה, והוא מופיע כשם הכללה שלו בשושלות היחסים בברית החדשה. כמה טיפשים יכולים להיות? כמה שיותר. גבר ערירי לא יצלח בימיו, לא יצלח מזרעו איש יושב על כיסא דוד ומושל עוד ביהודה. הנקודה היא ש... באמת, אנחנו בסופו של דבר מוצאים שהקדוש ברוך הוא סלח ליחניהו. כי באמת משם מגיע בסופו של דבר זרובבל בן שלתיאל. אבל יש פה בעיה. לא לנו. אנחנו יודעים, יש לנו סליחת חטאים על ידי תשובה. יחניהו, יהויכין, נלקח על ידי המלך זרובבל, הוא נלקח לבבל. ויגל את יהויכין בבלה ואת אם המלך ואת נשי המלך ואת צריסה ואת אלי הארץ הוליך גולה מירושלים בבלה. וזה מלכים, פרק ב', פסוק ט"ו. אז הוא הובל לבבל, אבל בבבל אי אפשר להקריב קורבן. ולפי שיטת, לפי אמונת הנוצרים, אין סליחת חטאים בלי דם. ובבל הוא בוודאי לא יכול להקריב קורבן, הוא היה שם בבית האסורים. והקדוש ברוך הוא לא יכול לסלוח לו, כי לשיטתם צריך מישהו שימות בשבילך, צריך דם, בלי דם אין סליחת חטאים, כי הם חושבים שאלוקים הוא אכזרי כמותם. הם מענישים אותו, כמו שהם אכזרים, אז הם סבורים שאלוקים אכזרי. הם מתעלמים ממה שכתוב במיכה, בפרק ז', בסוף הפרק, שהוא חותם את ספרו ואומר, מי אל כמוך הנושא אבון ועובר על פשע לשארית נחלתו, לא יחזיק לעד אפו כי חפץ חסד הוא, ישוב ירחמנו, יכבוש עוונותינו, תשליך מצולות ים כל חטאותם, תתן אמת ליעקב, חסד לאברהם אשר נשבעת עליו ותן ימי קדם. מתעלמים מפסוקים מפורשים שקודם כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת. ולמעשה, לנו, אנחנו מבינים למה באמת הקדוש ברוך הוא סלח ליחניהו, למרות הכללה הזו, כי הוא עשה תשובה, אבל לשיטתם תשובה לא מתקבלת. צריך דם, צריך קורבן. אז איך הוא יכול להקריב קורבן? הרי הוא גלה בבלה. הרי המלך בבל, נבוכדנצר בסופו של דבר, גם שורף את בית המקדש הראשון, ומגלה את כל עם ישראל בבלה. אז
אין לו סליחת חטאים, אז אין לו כפרה. אז כיצד זה זרובבל בן שלטיאל בסופו של דבר יוצא מיחניהו, לפי השיטה הנוצרית? אין דרך. אז רבותיי, שימו לב, הנקודה היא ככה, שעצם זה שמופיע השם יחניהו בשתי השושלות הללו, היא עקב אכילס נוסף לכל השקרים ושמות בדויים וחוסר טייטל, חוסר סמכות של אבא חורג מבחינה הלכתית ומבחינה יהודית ומבחינה תורנית, לפי השבועה שנשבע השם לדוד בשעתו על פי חוקת התורה, משפטי התורה, לפי צווי התורה ששמר דוד המלך בשעתו. אנחנו רואים כאן שלמעשה ישו לא היה יכול להיות בכלל מיוחס לדוד המלך. הוא בכלל לא אינטייטל, הוא בכלל לא מועמד, הוא לא קנדידייט, הוא לא מועמד למשיחות. אני כבר לא מדבר על היבטים אחרים ונוספים, שישו אפר את התורה, או טען שהוא לא בא לאפר, אבל אפר גם את דבריו, שהוא לא בא לאפר וכן אפר, כי הרי אתם יודעים שהם לא שורים שום דבר. לא שבת, ולא כשרות, ולא כלום, והוא מעציל סמכויות שאין לו לפטרוס להתיר את האסור ולאסור את המותר, ונותן כאילו את מפתחות השמיים, כאילו שהם בידו. כל הדברים הללו הם שקר אחד גדול. אין תרמית גדולה יותר מהתרמית הנוצרית. זה השקר הגדול יותר, ואני חושב שברגע שאנחנו מבינים שאין ייחוס לישו, לדוד המלך, אלא פשוט מאוד מדובר פה באמונה עיוורת, אז אנחנו מבינים שבאמת אנשים הללו בכלל לא מאמינים בתנך. האמונה בתנך הייתה מצריכה אותם נאמנות לתנך, אבל הם לא נאמנים לתנך. המעניין הוא שבאמת הנביאים בתנך הם כל כולם היו יהודים. ובעצם התנך עצמו הוא הקונסטיטושן, הוא בעצם מגילת העצמאות של היהדות. של היהודים, של היהדות. כולם היו נביאים וכולם היו יהודים. וכשבאים גויים ומנסים לפרש לנו את התנך שלנו, ולומר שכביכול אלוקים עזב אותנו ובחר בהם, או לפי התיאולוגיה הקתולית, או שיש בריתות נוספות ומנסים להסביר את זה מתוך התנך עצמו, אז משל למה הדבר דומה? לכך שהסינים יבואו מסין ויגיעו לארצות הברית והם ילכו לבית הלבן, יראו לנשיאי ארצות הברית ולקהל האמריקאי, תראו, אתם אמריקאים, נכון שכתבתם את החוקה האמריקאית, אבל אתם לא מבינים את החוקה האמריקאית. בואו אנחנו נסביר לכם, אנחנו הסינים נסביר לכם מהי החוקה האמריקאית באמת, ואז הם יסבירו את החוקה האמריקאית, והם יוצאים משם מסקנות שהסינים הם האמריקאים האמיתיים. בדיוק אותו דבר. אני מודה לכם על ההקשבה. תודה רבה לכם. כל טוב.